הרמח"ל. צריך לפשפש ולמשמש כדי להגיע, כדי לנסוע על מסילת הישרים. הפשפוש הוא ההסתכלות על המעשים שלנו, כדי לראות שאין בהם רע. והמשמוש הוא ההסתכלות על המעשים שלנו, כדי לראות שיש בהם יותר טוב. פישפוש ומישמוש. היי משה, לוצאטו, נו, פושטה בטון. יש ברד בספרד וחמסין בתוניס ומרוקו, לו, ליבריה ולאוס, קוקאין בקולומביה, דיכוי נשים באפגניסטן, אינדוסטן, קורדיסטן, פקיסטן, ילדים רעבים בסודן, אקוודור וסומליה, וגם צפון קוריאה, אין אבי בעירו, במיוחד לא בירושלים. יש שחיתות במלזיה, טיואן, אינדונזיה וגנה, וגם בבוצואנה, כי הכוח משחית והעבד למלוך לא ממתין. מלחמות מבטיחות, השקעות טובות, סוכני נשק. Invest your son and your daughter. ויורים בילדים בעיראק, ברזיל ופלסטין. היא אמרה את המילה פלסטין. אבל אנו אוכלים, אנו אוכלים, אנו אוכלים חומוס, פיתה, פלאפל ושניצלים. יש חור באוזון, חור בכיס, חור בראש, חור בגרם, חורים, גירעון בתקציב ומחסור בבדיחות הסוסים. יש גבול לגאונות, אך אין קץ לטיפשות ולסבל. אמר זה אלברט איינשטיין, לא השאירו לטיפ והצדק הוא על הקרשים. אבל אנו אוכלים, אנו אוכלים בלב, אנו אוכלים רוב סלט, סושי ושניצלים. יש טילים מוכנים לשיגור באיראן ובסוריה. גבולת! ההפיכה הצבאית בין ימ"ש התפלמה בדרום סוריה. כל הדברים רבים. המוות עורב מקצה כל סמטה באוקראינה. גם בלוונטינסקה. הוריקן שמחק ים בתים בעיר ניו אורלינס. קוידש, היי, חילו חימו, היי, ביד חזקה, היי, בזרוע נטויה, אוי אוי אוי, במול הגדול, באותות ובמופתים, אוי אוי אוי, את השנית, תגידו יחד איתי, נא לתפילה, זה... אני לא מתכוונת להישאר בבועה סבאה, אני רוצה להזרים חסד. אני רוצה להזיז עננים. אני לא מתכוונת להישאר בסבבה. אני רוצה לתת, אני רוצה לתרום. זה יהודי, יהודי.